אז אפשר להתחיל, ערב טוב. אנחנו כבר התחלנו פרק 50 בקהלת, ודיברנו על נדרים. בשיעור שעבר, אנשים נבהלים לפעמים, נמצאים בעת שרה, ולמרות שבדרך כלל לא מומלץ לנדור, לקבל על עצמנו דבר, כי אדם עלול לשכוח, כתוב שנודרים בעת שרה. אדם נמצא במצוקה, במצב קשה, אז בכדי להיחלץ מזה, מומלץ. קבל על עצמך זה דבר, תתחייב בכך שאם הקדוש ברוך הוא יעזור, תצא בשלום, בין אם זה ממאסר, מאיזה מחלה וכדומה, אז אתה מתחייב לעשות דבר מיוחד שלא עשית עד עכשיו. עם כל זה, לא מומלץ לנדור. ואותו דבר אם מדובר בחלום רע. מה זה? דבר טוב. כמובן שמדובר פה לנדור לקבל על עצמנו דבר טוב, מצווה וכדומה. אבל עם כל זה ישנם מצבים כמו חלום שאדם נבהל, כפי שנראה בהמשך, ישנם חלומות לא כל כך טובים, וזה מנבא משהו לא טוב, וייתכן מאוד שאדם ירצה לנדור לקבל על עצמו דבר. גם אז עדיף להגיד בלי נדר, ובמקום הנדר לתת צדקה. זה הרבה יותר מומלץ ממה שלנדור, כי הנדר הוא דבר מסוכן מאוד, כפי שהסברנו, אם שוכחים ולא מקיימים, זה יכול להזיק לו באיזשהו. אז תמיד עדיף, אם אומרים דבר, אם מבטיחים, בין אם זה לעצמנו, בין אם זה לחבר, אומרים דבר שמשתמע כהבטחה, אז צריך להגיד בלי נדר. כן, בלי נדר, נכון, וכדומה. אבל במקרה של חלום רע, אומר לנו קהלת כך, כי ברוב חלומות והבלים ודברים הרבה, כי את האלוהים יראה. פסוק לא כל כך מובן. מה זה ברוב חלומות והבלים? ישנם כל מיני חלומות שמפחידים, וישנם כל מיני הבלים שאנחנו שומעים מכל מיני סייקיקס, וכל מיני אנשים שמנבאים, ראית חתול שחור שיצאת מהבית, זה אומר כך וכך, מה שנקרא אמונות תפלות. אז כי ברוב חלומות והבלים ודברים הרבה למיניהם שנשמע מכל אלה שאומרים לנו כל מיני דברים, מכל זה אל תדאג, כי הכי חשוב מהכל, כי את האלוהים יראה. זה הדבר הטוב ביותר, לא צריך להיבהל, לא צריך יותר מדי לדאוג מכל הדברים. ונכון שיש לפעמים אמת במה שאומרים לנו, הוא לא אומר שזה הכל שקר, אבל עדיף את האלוהים יראה. מי שיש לו יראת אלוקים, שיש לו ביטחון בקדוש ברוך הוא, כל חלום שיראה, אפילו אם זה עושה רושם לא טוב, הוא לא צריך להיבהל מזה. וכפי שאמרו חז"ל במדרש, מי שבאמת ראה חלום רע ומרגיש שזה לא באמת חלום רע, אז יקפוץ לשלושה דברים, לתשובה, לתפילה ולצדקה. זה מה שעדיף, כי לפעמים זה מה שהחלום עושה, זה בא לאותת לו, זה רומז לו, זה לא בטוח שכך יהיה, אבל אם הוא באמת מתחיל לדאוג, זה כבר סימן טוב, החלום עשה את שלו. אבל אין זה אומר שזה חייב להיות, שזה בטוח יתקיים. ייתכן, וכפי שאני אסביר עכשיו, שהחלום סך הכל אומר, תשמע, זה עלול להיות. אז אם כן, תעשה משהו. מה זה המשהו? תפילה, תשובה, צדקה. כפי שמומלץ תמיד לעשות במקרה שבעת שרה. אז לא חייבים לנדור. האדם לא חייב לקבל על עצמו נדרים. הרבה יותר טוב שאדם יקבל על עצמו לחלק צדקות או להוסיף באיזה מצווה, זה יעזור לו הרבה יותר. ולכן הוא מסיים פה בפסוק את האלוקים יראה, כי זאת כל הכוונה פה, שאדם יבין שישנה השגחה עליונה, וההשגחה הזאת מגלה לנו בכל מיני דרכים שיש משהו לתקן. זה יכול להיות בחלום, זה יכול להיות בכל מיני דרכים אחרות. עכשיו, לפני שנמשיך הלאה, נדבר קצת על חלום. מה זה בדיוק החלום? ישנם חלומות שבכלל לא מעלה ולא מוריד. עליהם נאמר, החלומות שב ידברון. זה הכל שטויות. ויש חלום שבאמת עליו נאמר שהוא אחד משישים מנבואה. איזה הוא חלום אמת ואיזה הוא חלום שב, כוזב, סתם, הבלים. אז חכמנו אומרים לנו שהלילה מחולק לשלושה. שלוש אשמורות. האשמורת הראשונה, התחלת הלילה, נגיד שאדם הולך לישון ב-10 בלילה, אז אפשר לומר מ-10 עד 1, פחות או יותר, מה שאנחנו רואים בחלק זה של הלילה, זה שב, זה כלום. לא צריך להתייחס לזה. מדוע? כי רוב החלומות בחלק זה של הלילה, הם מורכבים מהרהורים,
דברים שראינו במשך היום, דברים שחשבנו עליהם, וייתכן שבימים האחרונים. אז זה דברים שנשמרים בתא הזיכרון וחושבים עליהם. המוח, אתם יודעים, זה דבר נפלא. הוא יכול לעשות חשבונות, הוא יכול לדמיין, הוא יכול לעשות הרבה הרבה דברים. כן, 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 כן. זה איבר מאוד מורכב. ורק היום המדע, הרפואה, התחילה כבר לגלות איזה חלק מהמוח אחראי לזה ואיזה חלק אחראי לזה. יש לו כוח אדיר לזיכרונות, לדמיין וכדומה. אז בשליש, נקרא לזה השליש או החלק הראשון של הלילה, זה כל מיני זיכרונות למיניהם והרהורים. אדם מהרהר, אדם חושב, מתכנן, אז ייתכן מאוד. אם זה מאוד משפיע עליו, המחשבות, אם הוא לוקח את זה לרצינות, אז הוא גם יתחיל לחשוב על זה במשך הלילה גם, כי הוא ממשיך, כאילו המחשבה ממשיכה איתו בלילה. נכון. יש אבל חלום בחלק השני של הלילה, שהוא קצת יותר מפחיד. באמצע הלילה, נגיד, מ-1 עד 3 בערך, תלוי מתי הוא הולך לישון, זה עלול להיות חלום על ידי שדים. והחלומות על ידי השדים הם יותר מפחידים, הם יותר מבולבלים גם כן. זה דברים שאנחנו לא, קשה לנו אפילו לדמיין אותם, דברים שלא חשבנו עליהם בכלל, כל מיני, ואני בטוח שחלמתם כל מיני דברים כאלה שבכלל doesn't make sense, דברים שבכלל, מה הקשר? מה לי ולדבר הזה? איך אנחנו מגיעים לזה בכלל? נכון? זה ייתכן שהוא חלום על ידי שדים. ושוב, לא חלום אמיתי, זה חלום שאנחנו מדמיינים לעצמנו, ואיך ייתכן שנדמיין לעצמנו כל מיני דברים כאלה מבולבלים? כי שוב, אמרנו שהמוח יש לו את היכולת הזאת, הוא לוקח כל מיני נתונים ויוצר תמונות מעצמו. עכשיו, אחת הסיבות שהוא יוצר כל מיני דברים משונים, זה גם בגלל מה שאכלנו. לא תמיד מומלץ לאכול במיוחד ארוחה כבדה לפני שהולכים לישון. לא, זה לא בריא. וזה גם כמשפיע על החלום, כך מקובל אצלנו, זה משפיע. ולכן ייתכן מאוד שהחלק הזה של הלילה, שהוא שוב חלום לא אמיתי, מורכב מכל מיני דמיונות שנוצרו על ידי מה שאכלנו, על ידי כל מיני תופעות שיש בטבע, כולל חוויות שהיה לנו לפני 20 שנה. כי אלה הם כבר דברים שלא קרה איתנו אתמול או שלשום. דברים שקרו לפני 20 שנה, עדיין אבל נמצאים בזיכרון. ואם החוויה הזאת הייתה חוויית טראומה, של טראומה, כמו אחד שהוא ניצול שואה, ייתכן מאוד שבשלב זה בלילה הוא ירגיש כאילו הגסטאפו באים לאסוף אותו. מה לא ולגסטאפו עכשיו? עברו יותר מ-60 שנה. אבל תשאלו ניצולי שואה, ופתאום הם מתחילים להזיע, ופתאום פחדים, נכון? סיוטים, אה? כן. הבנתם? אז שוב, זה חלום לא אמיתי, אבל זה חלום שמורכב או מבוסס מכל מיני גורמים, כל מיני גורמים שנמצאים אצלו בזיכרון, יחד עם זה שהמוח מדמיין ומצרף כל מיני תמונות שראה, ששמע, או שהיו לו כל מיני חוויות בעבר. אבל גם זה, שב, תדברו. מי שמפחד מהחלום הזה, אז כתוב בספרים, בספרי הקבלה, שלפעמים אם זה בא משד, אז השדים מתגרים בו בכוונה, הוא מפחד, הוא מפחד, נכון? במיוחד אם הבן אדם הזה לא זהיר, מה הכוונה לא זהיר? הוא לא שומר על עצמו. מי שרוצה שלא יהיו לו חלומות כאלה שיפחידו אותו, כדאי לו שיקפיד להגיד את כל הקריאת שמע לפני שהוא הולך לישון, בכוונה, שיבדוק שיש לו באמת מזוזה כשלה באותו חדר שהוא יושן, ואם מדובר בגבר, שילבש ציצית. הוא לא חייב, לא חייבים ללבוש ציצית כשהולכים לישון. גם במקלחת לא לובשים, נכון? אבל כשמירה, הציצית, ארבע כנפות, כך מקובל אצלנו, עוזרת לו לאדם במיוחד אם ישנם שדים באזור. יש סוג שד שניגש לאדם באמצע הלילה ולוחש לו באוזן משהו. לוחש לו. ואז הוא מתחיל ככה להרגיש. זה סוג של שד שהתקרב למיטה ולחש לו באוזן. יש כל מיני סוגים. יש סוג של שד או שדה, שמופיעה לו בחלום כאישה יפה, מיס יוניברס, נכון? הוא רואה אותה והוא מרגיש מי יודע מה, ואז היא מתמה אותו, נכון? זה, יש לו מזה משהו, משהו לא טוב יוצא לו מהחלום הזה, וכמובן זה בא לו כתוצאה מזה שהוא רואה כל מיני דברים לא רצויים, נכון? במשך היום, סרטים וכדומה.
אז הוא נותן להם פתח שהם נכנסים בו ועושים לו כל מיני צרות, כל מיני בעיות. מה זה? כן, השפעה לא טובה, השפעה שלילית, ואפילו עבירות. והם נהנים מזה, הם צוחקים עליו. יש כמה סוגים של שדים כאלה שפשוט נטפלים אליו, אלא אם כן הוא נשמר מהם. שלמה המלך היה מפחד מהם בלילה, נכון? זה כתוב בשיר השירים. ולכן הוא היה שם גיבורים מסביבו. הוא היה נזהר, הוא היה מנסה להיזהר מהם כמה שיותר שלא יפחיד אותו בלילות. כי זו תופעה, כמובן שאנשים לא מודעים כל כך שהיא קיימת, אבל זה, באמצע הלילה, ייתכן והחלום יבוא על ידי שד, או על ידי כל מיני חוויות בעבר. כולל המזג, מזגו של האדם. המזג זה הטמפרמנט. אדם שהוא, המזג שלו זה להיות, שהוא רציני, הוא לפעמים נכנס לדיכאונות. אז העצבות, הדיכאון, יוצר לו כל מיני חלומות שחורים. חלומות כאלה קשים. ואחד שהמזג שלו יותר עליז ויותר ככה שמח, אז הוא סוג אחר של חלום. המזג, הסוג האוכל שאדם אוכל, הטמפרמנט שלו, בכלל, והאופי שלו, זה גם גורם או מעצב את החלומות באמצע הלילה. מה שהכי מעניין אבל זה האשמורת השלישית, לפני שאדם קם, לפנות בוקר. אז בוא נגיד מ-4 עד 6 או מ-3 וחצי עד 5, משהו כזה. בשלב זה של הלילה, האוכל שהוא כבר אכל, כבר הספיק להתעכל. כבר אין בסיסטם, במערכת. אז זה כבר לא אוכל שמשפיע. אז אם כן, הראש, המוח יותר נקי, לא כל כך מבולבל ממה שהוא עכשיו אכל. אז החלום שבא לקראת סוף הלילה הוא הרבה יותר אמיתי. וייתכן שיש בו באמת חלום אמת. זה לא אומר שכל חלום שאדם חולם לפנות בו, כי זה חלום שמנבא משהו, אבל אם הוא רואה דברים מסוימים, ייתכן שיש בהם אמת. אומרים לנו חז"ל, שעם כל זה, כל חלום אפילו שהוא אמיתי, יש בו קש ותבן. יש בו קצת פסולת, יש בו דברים שקריים. ייתכן ואדם רואה רקע, רקע יפה מאוד. וייתכן שרק פרט אחד בתמונה, בחלום, הוא אמיתי. היתר, סתם צבעים, פרחים, רואים כל מיני תמונות, נכון? זה לא הכל אמיתי. רק פרט אחד קטן הוא אמיתי. ולכן לפעמים היו לוקחים פה תרי חלומות. כי גם החלום האמיתי בא ברמיזה, הוא לא תמיד כל כך ברור. ככל שהאדם אבל, ככל שנשמתו היא גבוהה, והוא אדם נקי וצדיק ובסדר, אז החלומות יותר אמיתיים וגם יותר ברורים. כי חלום אמיתי הוא אחד משישים מנבואה. זאת לא נבואה, לא בדרגה של נבואה, אחד משישים. אתם יודעים שהשינה זה אחד משישים מהמוות. אדם הולך לישון כאילו מת, אבל לא מת ממש, כי הלב ממשיך לפעום. אבל יש פה הרגשה הדומה למוות. אז גם אדם שחולם, אם זה חלום אמיתי, יש בו מן הנבואה, במיוחד אם החלום הזה מנבא, אם זה דבר שאומר משהו, שזה אומרת רומז או מאותת בדבר שיהיה בעתיד. עוד סימן שהחלום ייתכן והוא חלום אמיתי, זה חלום שחוזר על עצמו. ראינו את הדבר הזה שחלמנו עליו כבר כמה פעמים. וזה לא סתם חלום של משחקים, או סתם קניות, או סתם... זה חלום שאומר משהו, ייתכן ולא נבין אותו, אבל אם הוא חוזר, בין אם זה יום אחר יום, בין אם זה שבוע אחר שבוע, אומרים לנו חז"ל שחלום שחוזר על עצמו כמה פעמים, זה גם אמיתי, וזה גם אומר שזה יתקיים בקרוב. כפי שהיה עם חלום של יוסף, עם החלומות של יוסף. חלום, הכוונה גם לחלום שלו, וגם של שר האופים, שר המשקים, למרות ששם ייתכן ולא, זה לא חזר כל כך על עצמו, אבל החלום שחוזר על עצמו, זה מה שהוא אומר, אמיתי, ושזה יתקיים בקרוב. ומכיוון שזה אחד מנבואה, החלום הזה אפשר כן להתייחס אליו. אפשר להתייחס אליו. ייתכן וזה אומר משהו, השאלה היא מה זה אומר. ייתכן, וזה לא מנבא משהו בעתיד שיקרה, יכול להיות שבאים לעורר אותו. תדעו לכם שיש לנו מסורת, מה זה נקרא חלום רע. רע. אני אתן לכם רק דוגמה אחת, כי אני לא רוצה אבל מי שרואה חלום שנופל לו השן, עיניים, זה לא טוב. זה אחד החלומות שהמסורת שלנו אומרת, לזה צריך כן לדאוג. כל חלום שאדם רואה והוא נבהל, זה לא אומר שזה רע. זה בכלל לא אומר שזה מנבא, זה בכלל לא אומר שזה אמת. תלוי מתי, נכון?
חלום לפנות בוקר, חלום שרואה שהשן או השיניים נופלות לו, יכול להיות שצריך באמת. אבל אמרנו, הקדמנו, איך לטפל בחלום כזה. כן. עכשיו, החלום הזה לא בהכרח מנבא משהו לעתיד, ייתכן וזה סך הכל בא לעורר אותו. תעורר, אתה לא בסדר. משהו שעשית בבית, רבת עם האישה, רבת עם הילד, רבת עם השכן, תכן והדבר הזה לא מקובל למעלה. ככל שאדם נשמתו יותר גבוהה, אז מתחשבים כמובן בדברים, במעשים שהוא עושה. אז רומזים, מאותתים לו גם בחלום הלילה. זה יכול להיות דרך אגב גם באמצע היום, אבל בדרך כלל באמצע היום, גם אם זה בשבת בצהריים, לא תמיד זה אומר משהו. אבל אם רוצים לאותת לבן אדם, אז יכול להירדם לחצי שעה על השולחן, וגם אז באים אליו ואומרים לו מה שאומרים לו, כפי שאמרתי לכם בחלום, זה שעלה לאוטובוס, זכור לכם, שפתאום הוא מרגיש, או הוא שומע מאיזה מלאך, שאומר לו, קום, יש פה מטען, פצצה מתקתקת מתחת למושב שלך. טוב? אז יש דברים כאלה. עכשיו, ישנו גם חלום שהוא אמת, והוא לא מנבא והוא לא מאותת. חלום שהבן אדם רואה נפטר, סבא וסבתא, דוד, בן דוד, שנפטרו, הלכו לעולמם, הנה הוא מופיע. מה אתם אומרים על זה? זה חלום אמת או לא חלום אמת? ייתכן מאוד, וחלק מהחלומות שאדם רואה נפטרים, אנשים שכבר לא קיימים, הם זיכרונות. הנה הוא רואה אותו, מדבר איתו, יושב איתו, כאילו הוא נמצא באיזה ברביקיו. July 4th ברביקיו. נכון? רואה אותו בחצר. איך אפשר לדעת אם זה חלום אמת או לא? אם הנפטר לא פונה אליו והוא רואה אותו בין כל האנשים, אז ייתכן שזה סתם זיכרון. הרבה פעמים זה סתם זיכרון, לא ראינו, רואים אותו, מסתובב. איזה יופי, לפחות יש כאלה שמחכים לזה. כבר לא בא אליי בחלום הרבה זמן, רוצים לראות אותו. זה נחמד, זה טוב. איך אפשר לדעת? הנפטר מופיע בכמה אופנים. בדרך אחת הוא מופיע, אנחנו יודעים שהוא כבר מת. אנחנו יודעים שהוא כבר מת, והנה אנחנו מתפלאים לראות. ולפעמים אנחנו אפילו מבוהלים, זה מפחיד. ודרך אגב, תדעו לכם שלפעמים הנפטר, המת, מגיע בחלום לבן דוד, לך תגיד לבן דוד שלך מה שאמרתי לך. רק רגע, למה אתה שולח אותי? לך אליו, ישירות. הוא יפחד, הוא יראה אותי וזה יעורר אותו מהמיד. הבנתם? לפעמים יש חשבון כזה, שהנפטר שרוצה להעביר איזה מסר, הולך למישהו אחר, לך תגיד לו. ייתכן שישנן סיבות נוספות. אין לו זכות או אין לו רשות לבוא אליו ישירות, לא מגיע לו, לך למישהו אחר. ואז אם הוא יקבל ממנו, בסדר. אם הוא לא יקבל, לא ישמע, אז הוא יפסיד. אז ישנם כל מיני סיבות מדוע הנפטר לפעמים לא מתגלה בחלום לאותו אדם שהוא צריך לומר לו משהו. אבל אם אנחנו רואים את הנפטר בחלום, וידוע לנו בוודאות, הבן אדם הזה נפטר, איך אני רואה אותו עכשיו, מה הוא רוצה ממני, ואני יודע בחלום שאני רואה אותו עכשיו כמת, ייתכן שהוא בא לומר לי משהו. אחד הדברים שהנפטר ייתכן ומבקש, זה שהאישה של זה שחולם, או האישה שחולמת, או אחותה, או הבת, נמצאת בהיריון, עם בן או עם בת. תלוי מי מופיע בחלום. בבקשה, תן את השם שלי לילדה שתיוולד עכשיו. ייתכן והם לא אומרים מילה. הם מופיעים, מחייכים, עומדים מן הצד, אנחנו מסתכלים עליהם, מה שלומך? כן? וזה ממש קצרצר, ממש חלום שככה עובר מהר מאוד, אבל ראינו בוודאות, בבירור, שזה הבן אדם, כפי שהוא היה נראה לנו בחיים. ייתכן לפעמים הם מופיעים אפילו כפי שהם היו נראים בצעירותם, אבל אנחנו מזהים אותם, יודעים מי הם. ואז סך הכל יש להם בקשה, זה לא מנבא משהו, זה לא אומר שיקרה משהו, אבל זה חלום אמת, זה חלום שהבן אדם מופיע ויש לו איזה בקשה, אם לא, הוא לא היה מופיע. אין להם רשות, דרך אגב, להופיע בחלום מתי שהם רוצים. אתה יכול להופיע עליי בחלום? נכון? אחת הסיבות שהם לא תמיד מופיעים, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה, נכון? שהם יפריעו לנו בבחירה החופשית שלנו. ברגע שהבן אדם יראה, ישמע וידע כל מה שהולך למעלה, זה קצת יפריע לבחירה החופשית. האדם צריך באמת להאמין שכמובן הכל אמת, ושכמובן חיים לאחר המוות, יש נשמות. מצד שני, יש גם שטן שמבלבל אותו ואומר לו, תשכח מזה, זה הכל נכון. צריך שיהיה איזון בבריאה. ואם יותר מדי הבן אדם משוכנע מהדברים האלה, אז אין פה את האיזון.
אין פה את הבחירה החופשית. אז לכן לא נותנים לנפטרים לגלות לנו את כל מה שהם עברו, כל מה שהם יודעים וכדומה. לך תלמד ותאמין בעצמך מבלי לחקור ומבלי לשאול מהמתים. האמת היא שכל חלום שאנחנו רואים ייתכן מאוד והוא מנבא משהו בעתיד, אבל לא משהו חשוב. מה הכוונה? חז"ל אומרים לנו שכל מאורה בחיים שיעבור על האדם עובר עבודה, עובר למקום אחר, עובר לגור בארץ. כל דבר שהוא משמעותי שאנחנו עוברים בחיים, אנחנו תמיד נראה את זה בחלום, ייתכן אפילו שנים, כמה שנים לפני זה יקרה. האדם, המוח, זה כמו אנטנה שקולטת דברים שעתידים להיות, לא בהכרח דברים חשובים מאוד. ולכן, האדם פתאום רואה את עצמו במקום מוכר לו. מה זה? אני הייתי פה פעם. כן, דז'ה וו. שמעתם? מה זה דז'ה וו? היינו, ראינו כבר את זה. איפה ראיתי את זה? ייתכן שהדז'ה וו הזה זה מגלגול קודם, גם זה נכון. אבל רוב הזמן, אני חושב שרוב הזמן זה לא גלגול, רוב הזמן זה פשוט חלום. כי כל דבר חשוב, משמעותי, שאמור לקרוא לאדם, הוא יראה את זה תמיד בחלום, לפני שזה קורה. יש כאלה משום מה, סייקיקס כאלה, אנשים שרואים הרבה דברים בחלום, יותר מאחרים. אבל אם זה דבר שבדרך כלל דבר קצת חשוב שקורה לו, שיקרה לו בחיים, הוא תמיד יראה את זה בחלום, אבל מה? את רוב החלומות אנחנו שוכחים. הבנתם? שכחנו. קמנו, הלכנו לעבוד, הלכנו לאכול, הלכנו להתעסק במשהו, שכחנו את החלום. ופתאום אחרי כמה שנים, לא שבועות, לא ימים, אחרי כמה שנים פתאום, רק רגע, הדבר הזה מוכר לי. I saw it somewhere. נכון? איפה? בחלום. כן. אז רוב החלומות לא צריך באמת להתייחס אליהם, רק חלק שהם ייתכן ומאותתים לנו, חלק שמנבים. ואדם לא צריך להיבהל מרוב החלומות, כי יכול להיות שהוא חשב על זה, יכול להיות שהייתה לו איזה חוויה פעם בעבר. מעט מאוד מהחלומות ותלו לפי דרגת הנשמה, שצריך באמת להתייחס, ואז הבן אדם רואה כל מיני דברים העתידים. היו צדיקים שראו את השואה, שנים לפני שהייתה שואה, והם אפילו צמו, היו בתענית שנים, רצו למנוע, רצו לבטל את הגזירה, הם ידעו את הדברים, והזהירו, נכון? יש כאלה שלא זכו לחלום הזה, יש כאלה שכן, אנחנו לא יודעים מדוע זה כן וזה לא, נכון? יש כאלה שחלמו בימי השואה, בימי התופת, שהאימא שנפטרה אומרת לבן שלה, הלילה אתה תהיה פה, מחר מיד על הבוקר תצא מפה, תברח מפה. וככה בן אדם נשאר בחיים. אמא שלו מהשמיים באה להזהיר אותו, פה, לך, אל תהיה פה, אל תהיה. מדוע הוא זכה? לא. אין ספק שלפעמים יש זכות אבות, אבא ואמא, סבא וסבתא, הם היו צדיקים, לפעמים יש להם מה שנקרא בעברית שלנו היום פרוטקציה. נכון? כאילו נותנים להם, לך תגיד, לך תשמור על הבן, לך אתה תתגלה אליו בחלום ותזהיר אותו מהבאות, מה שעומד. אז אם קורה ואדם באמת רואה חלום רע, מה הדרך? לפנות בוקר, חלום שהוא חושש ממנו, דבר שמאוד באמת מפריע לו, הוא מזועזע מזה, ויש לו הרגשה, תחושה כזו שזה באמת חלום רע. ייתכן שוב שהדבר הזה הוא לא חלום רע בכלל, נדמה לו שזה חלום רע, נופלו לו השערות. זה לא אומר בהכרח, זה לא כמו שיניים. על שיניים דיברנו, ייתכן שהאויבים שלו ייפלו. כן, לפעמים חלום רע זה לא חלום רע, זה יכול להיות אפילו חלום טוב. נדמה לנו, כי החלום הוא לא תמיד ברור. אלא אם כן בן אדם בדרגה גבוהה, זה בא תמיד ברמז, זה רומז למשהו. אבל אם התחושה היא שזה חלום רע, אז אפשר לעשות תענית, ואפשר גם לתת צדקה במקום התענית. ויש כל מיני דרכים שאדם יכול באמת לבטל את הגזרה העומדת לבוא, אם באמת זאת גזרה, אם זה חלום שמנבא משהו, או שבא ומזהירה אותו מפני הבאות. אז הדרך לבטל, זה מה שאמרנו, צדקה או תענית. ולכן הם מזהירים, לכן הם מגלים. למה? למה מגלים לו? כדי ש-he should take action, שיעשה משהו, שיעשה איזה פעולה, ויבטל. אז נותנים לו כאילו צ'אנס, ואומרים לו את זה בחלום. כן, תפילה, הצדקה, נכון, תענית. זה דברים שמסוגלים לבטל גזירה, אם זאת אכן גזירה. מאז שנחרב הבית,
במיוחד הבית הראשון, וגם אחרי הבית השני, אין לנו את הקומוניקציה שהיה לנו פעם עם האלוק, רוח הקודש, נבואות, ואין, נכון? אז היום הפסוק אומר, בחלום אדבר בו. האלוקים אומר, אני אדבר בו, אני אתקשר אליו, לא דרך אימייל, דרך החלום. החלום זה האמצעי שהקדוש ברוך הוא משתמש בו, להודיע לנו כל מיני דברים, מכל מיני סיבות, או לאותת לנו. החלום, האמצעי הזה שהוא אחד משישים מנבואו, הוא עדיין קיים, עד היום. אין לנו את הדברים האחרים שהיו לנו פעם, אנחנו דברים גלויים ממש על ידי הנביא, מילים ממש מפי האלוקים, אבל לפחות יש לנו את החלום. ודרך החלום גם כן רואים שהנשמה נמצאת, השארת הנפש. כי איך ייתכן, תגידו לי, שאישה שנפטרה לבעלה, היא עכשיו מתאבלת עליו, אבל חוץ מהאבל, כואב לה הלב שהבעלה לא הודיע לה, לא גילה לה, איפה כל הניירת? איפה הדיד שהבית הזה שייך לנו? אתם יודעים, פעם לא היה דבר כזה. כשהיום יש לנו Hall of Records, נכון? הכל שם מתועד, הכל כתוב וחתום. לפני 150 שנה, איך היה אפשר להוכיח שזה הבית שלכם? אם היה לכם איזה נייר, משהו בסדר. אבל אם האדם עזב את הבית לזה, הלך לבקר בארץ, ואין אף אחד בבית, יבוא איזה שכן, יבוא איזה מישהו, נכון? ויכנס לו לבית, איך הוא יוציא אותו? זה הבית שלי. אם אין לך הוכחות, מאיפה, נכון? אז האישה הזאת שפעם באמת הייתה זקוקה, משום מה, לאיזו הוכחה, בא איזה מישהו לתבוע אותה, היא הייתה זקוקה. מה היא עשתה? הלכה לקבר של בעלה ובכתה לו, למה השארת אותי ככה? טוב, לפחות איפה הניירות, איפה ההוכחות? מה אני אעשה עכשיו גם בלי בית? הוא בא אליה בחלום. הוא אמר, תשמעי, בדרסר, בארון שם, יש שם מדף. מתחת למגירה השנייה ככה. כן, נכון. את תמצאי מלא ניירות. שם זה נמצא בחבילה הזאת. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אם הבן אדם נפטר והוא כבר לא קיים, הוא נעלם, נכון? כמו שיש כאלה אומרים, המוות זה חידלון. איך ייתכן דבר כזה שהנפטר יבוא ויגיד לה בחלום פרטים שהיא לא ידעה להם, שהם גם לא בדמיון שלה, שהיא לא יכולה לדמיין את זה, היא לא יכולה לדעת את הדברים האלה. אז מאיפה היא תמציא את זה? אלא אם כן אנחנו יודעים שהנפטר באמת כן קיים וכן בא וכן אומר לדברים שהוא ידע להם. אז יש הוכחות מחלומות כאלה שהבן אדם הבן אכן נמצא, והוא יודע, הוא מודע למה שהולך, ולפעמים על ידי הבקשה, על ידי התפילה, על ידי הבכי, אז דברים כאלה קורים, חלומות כאלה קורים. לא תמיד רואים אותם, כפי שאמרתי, יש כאלה שבאמת היו רוצים לראות את הבעל, את האישה, את האבא, את האיך הדומה, אבל לא תמיד. הם רוצים לנוח, לא רוצים שנפריע להם, אבל מדי פעם הם כן יופיעו, אבל לא תמיד בשנה הראשונה, כי בשנה הראשונה הנפטר עובר דינים, דנים אותו, שופטים אותו למעלה, במיוחד ב-30 יום הראשון, קשה לו. כן. מה לגבי חלומות של אדם מסוים שאומר שחלום שהוא שואף להגיע, חלומות שהוא חולם, כן. שזה יתגשם? זאת אומרת, אם הוא יוצר את החלום. כן, אז אם הוא יוצר את החלום, זה כלום. נכון, זה בא מעצמו, זה בא מההרהורים שלו, מהמחשבות שלו, כן, זה כלום. אנחנו נראה בהמשך בעזרת השם, שיעור אחר, פסוק מעניין פה בקהלת, האלוקים עשה שיראו מלפניו. האלוקים עשה, הוא עשה איזה דבר, שיראו מלפניו. מה הדבר הזה שהוא עשה? אומרים לנו חז"ל, חלום רע. יש כל מיני דברים שמפחידים, ואחד מהם, הקדוש ברוך הוא עשה, כדי שנראה מפניו, כדי שניקח את זה ברצינות, ונבין שיש דין ויש דיין, ומאותתים לנו מהשמיים. טוב, זה הסיפור עם חלומות. אז נמשיך הלאה עם כמה פסוקים. אם עושק רש וגזל משפט וצדק תראה במדינה, אל תטמע לחפץ כי גבוה מעל גבוה שומר וגבוהים עליהם. שוב פסוק קצת קשה להבין, אבל הוא אומר לנו פה דבר מעניין מאוד, דבר שכבר קצת למדנו בעבר. אם עושק רש וגזל משפט וצדק תראה במדינה, הכוונה אם הבן אדם רואה שישנה איזה מדינה, איזה מקום, עיר, שיש בה הרבה עושק, גזל, גנבות, שחיתות, והמקום הזה ממשיך להתקיים. אין רעידות אדמה, איתפונות ואין טורנדוס. אל תטמע. שזה לא יפריע לך. ייתכן מאוד, והאלוקים פשוט סוחב אותה כמו ש...
נותן להם להמשיך לחיות כאילו לא קרה כלום. עד שאומרים חז"ל, מתמלא שעתם. שעתם הכוונה, עד שהשק שלהם מתמלא מעוונות, ואז הקדוש ברוך הוא מביא זפת. העם היהודי, אבל מכיוון שהוא נשבע שהוא לא יגמור איתנו, הוא נשבע שהוא תמיד ישאיר אותנו, אז הוא תמיד מעניש על כל דבר. הוא לא נותן שזה יצטבר. כי אוי ובוא אם זה היה מצטבר ויש פה חבילה מלאה לבונות, כן, זה לא טוב. אז לכן אצלנו תמיד זפתות, תמיד מכות, תמיד פה ושם סתירות. אצל הגויים לא, לפעמים נותן. נותן, תן להם 50 שנה, 100 שנה, תעשו, יש לי חשבון איתכם. אז לכן, אם תראה דבר כזה שמאוד מפריע באמת, שיש הרבה גזל, אין משפט בצדק, אז אל תתמע על החפץ. על החפץ פה, על הכוונה, על שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם, כאילו הוא רוצה בהם, כאילו זה הרצון שלו, אל תתמע. כי גבוה מעל גבוה, תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא, גבוה מעל גבוה, כפי שהסברנו, דעתו היא הרבה יותר גבוהה מאיתנו, הוא יודע מה שהוא עושה, ואנחנו לא, לעולם לא נבין מה שהוא עושה, אז כי גבוה מעל גבוה שומר, הוא שומר, הוא זוכר, הוא יודע מה שקורה פה למטה, אתם יודעים מה שיהיה בסופו של דבר, הוא גבוהים עליהם, יבואו גבוהים עליהם, יבואו אנשים, יבואו דברים שנפרעים מהם, יענישו אותם, בסופו של דבר כן יבואו, פורענות תבוא עליהם, בין אם זה ירידת אדמה, בין אם זה שיטפונות, בין אם זה צונמי, בסופו של דבר יבוא, ואנחנו כמובן לא נדע לקשר את זה. מה קרה עכשיו? מה הם עשו עכשיו? לא, אדוני, יש פה חשבון של 150 שנה. כמה דורות. לך תבין מה שהיה אז, לך תבין מה שקורה פה ושם. אנחנו לא יודעים ולא מודעים מה קורה בכל חור במדינה, ואנחנו לעולם לא נבין מה הטורנדו, מה, למה בקנזס, למה באוקהומה. אין השבוע הוא יודע, אבל אין מקרים. זה אנחנו כן יודעים שאין מקרים. ואם אנשים ממש נהרגים, נכון? אם אנשים שנלקח מהם כל הרכוש שלהם, הבתים שלהם הולכים, זה לא סתם. בין אם זה שריפות, בין אם זה מלחמה, לא משנה. יש לזה הסבר. אז לכן, וגבוהים עליהם, אל תדאגו, ושזה לא יפריע לך לישון, תדע לך שיש חשבון ויבוא היום, והקדוש ברוך הוא ידע איך לטפל במקום. ולכן כתוב אצלנו במסורת הרבה שליחים למקום. המקום, יש לו הרבה שליחים. הקרב בנחש גם יכול להיות שליח. אם הוא נושך, אוי ואבוי. נכון? זה שליח. מקיש, נכון. הקרב גם מקיש. קץ. או קץ, נכון. הקרב או קץ, נכון, זה נכון. והנחש מקיש, למרות שהוא גם נושך. אבל זה נקרא הקשה. ואם הוא ארסי, חייבים לטפל בזה מיד, אוי ואבוי, אדם יכול למות מזה. אבל תדעו לכם שכל זמן שלא דרכנו עליו בכוונה, הוא סתם בא לתקוף אותנו, זה שליח מהמקום, זה שליח מהאלוקים. כן. נחש? כן. כן? את מי הוא נשך? פרסי? כן, מה שכזה, כן. כן. אז הרבה שליחים למקום. הקדוש ברוך הוא יודע איך לטפל בכל מקום, על ידי שליחים, ויש לו הרבה סוג לשליחים. אז לכן לא צריך להיבהל מזה, או לדאוג מזה. איך ייתכן הדבר הזה? עכשיו, לפעמים אבל, דיברנו פה על עושק רש, דיברנו פה על אחד שנלקח ממנו משהו. תארו לעצמכם, אומרים מפרשי התורה פה, תארו לעצמכם אחד שעברה עליו צרה. מה הצרה? הוא חסך הרבה כסף. הוא עבד קשה מאוד, באמת, עבד בעבודה מסוימת קשה. והנה מישהו ממש, איזה יום אחד בהיר, בא ולקח ממנו את כל החסכונות, את כל הכסף שהוא עכשיו הרוויח. הוא כל כך הצטער מזה, לא ידע מה לעשות, והחליט, עבדתי כל כך קשה, בוא ננסה איזה עבודה אחרת, ונתחיל מחדש. הלך לעבודה השנייה, וברוך השם מצא בדיוק דבר שמתאים לו, שיש לו נחת רוח ממנו עבודה קלה. אני שואל אתכם שאלה, זה שגנב לו, זה שגנב אותו, עשה לו טובה או לא? עשה לו טובה. כי בגלל הגניבה, הוא הלך לחיפש עבודה אחרת, שיותר טובה, יותר מתאימה. הוא לא היה חושב על הכיוון הזה, והיה ממשיך להתרוצץ ולעבוד באותו מקום שהיה, אם לא היו גונבים אותו. אז לכן, הגניבה פה היא טובה, ואנחנו יודעים, אבל לא תמיד זוכרים, שאין דבר רע יורד מלמעלה. הכל זה לטובה, הכל מפי עליון לא תצא הרעות. אין דבר רע שיורד. נדמה לנו לפעמים שזה רע. היה איזה אחד שאמר רע לי, אל תגיד רע, תגיד מר לי. מר לי או קשה לי מותר להגיד, אבל רע? אין דבר כזה רע.
מה שאתה עובר זה מה שהאלוקים רוצה שתעבור. תכן שהמצב באמת קצת קשה, אבל לא רע. אין דבר רע. הבן אדם הזה הבין את זה רק מאוחר יותר, שהוא מצא עבודה באמת שבאמת באמת הרבה יותר קלה ויותר טובה ויותר מתאימה. ואם באמת, חלילה וחס, אדם עובר כל מיני צרות וקשיים ולא יוצא לו מזה תועלת או טובה, אז שידע שהדברים האלה, הקשיים, הם תיקונים. לכן אנחנו רגילים לומר כפרת העוונות. כי גם אם הדבר הוא לא טוב, הוא נדמה לנו שהוא לא טוב, הוא קשה, ואנחנו לא רואים את התועלת המיידית, תדעו לכם שזה תיקונים. הלו מה, זכור לכם, הלו הרבה, היו הרבה מקרים, כמה שבועות לפני ספטמבר 11, פיתרו יהודים מהעבודה, ומדובר על משפחות ברוכות ילדים. מה יעשה אחד שפיתרו אותו? הלו הוא בלחץ, הוא לא מבין, והוא לא יודע מה לעשות. שבועיים לאחר מכן הוא הבין טוב מאוד למה זה קרה לו. כי אם הוא היה אז באותו יום בעבודה, בקומה 85, הוא לא היה נשאר בחיים. השמיים עשו לו טובה, פיתרו אותו. בדיוק שבועיים לפני כן. נו? אז יש הרבה מקרים כאלה, הרבה ניסים. רואים את ההשגחה האלוהית, הקדוש ברוך הוא משגיח. איך זה? זה לא השגחה? מה זה? כן. מה זה קשור למזלות? כן, נכון. אבל זה הכל בהשגחה העליונה. השגחה פרטית פה, זה לא שייך אפילו למזל של הבן אדם. למזל שלו שהוא נשאר, לא. פה זה ממש השגחה מלמעלה, שממש custom made. אמרה לו, תשמע אדוני, אתה מפוטר לטובתך, אסור לך להיות במקום הזה. היו כל מיני סיפורים שהבת, הילדה הקטנה, עקבה את אבא שלה. היא לא הסכימה להתלבש, היא רבה עם אמא שלה, לא, כל מיני שטויות. עד שהאבא טיפל בה, עבר זמן, הגיע באיחור. הוא עוד בסבוי והוא שומע מה שקרה. היה מקרה אחר שאחד התחשק לו לחזן, היה תקופה של סליחות. והוא עיכב את הציבור, את המניין, אנשים ממהרים לעבודה, אבל אנשים הם בלית ברירה התעכבו, 10 דקות רבע שעה, וזה היה כל ההפרש. בין להיות שם ולא להיות. העיכוב הזה בתפילה של אותו חזן שהתחשק לו לחזן קצת יותר. כל זה השגחה עליונה. אז זה מה שחשוב לנו לזכור. מה זה? בתנאי שהבן אדם לא שקור ולא עשה את זה לעצמו. הבן אדם is minding his own business. ופתאום מישהו נכנס בו, בוודאי שזה מלמעלה. וגם אם האדם נזהר ופתאום יש לו פנצ'ר, נכון? אז מה זה? גם כן. מהשמיים. אם חס ושלום קורה משהו, מהשמיים. בתנאי שהבן אדם, לא, זה לא רשלנות מצידו, נכון? אז זה הכל מהשמיים, בוודאי. זה לא אומר שאנחנו תמיד נבין מדוע זה בא, אבל זה תיקונים. זה לכן חשוב תמיד לזכור שההשגחה פוקחת עין ויודעת בדיוק מה שקורה פה למטה, יש לי, יש דיין. גם אם אנחנו לא רואים, נדמה לנו שאין, הפקרות. They're getting away with it. איך? איך ייתכן? והוא גנב מיליונים. אדוני, סוף גנב לתלייה, יבוא יום הבן אדם, משהו לקח שלא מגיע לו, שלא שלו, ייקחו את זה וגם ייקחו מה שיש לו. לא רק מה שלקח מאחרים, ייקחו, גם מה שהוא עשה, מה שהוא רכש מהכסף שלו, גם את זה ייקחו לו. לא יישאר לו מזה כלום. הבעיה היא שהאדם לא חי תמיד מספיק כדי לראות. הבן אדם הזה שגנב ייתכן ועבר מקום, ואנחנו יודעים מה נהיה איתו. אבל אם הבן אדם נמצא במקום אחד, נגיד 30-40 שנה, אז ייתכן והוא יראה איך הבן אדם הזה התחיל ואיך הוא גמר. ורואים את זה היום, נכון, שלומי? רואים. אנשים שעשו כל מיני פוילה שטיק, הם כן, אכלו אותה. זה לא פשוט. מה זה? לא סתם מקרה. מה אדם סתם מפסיק לאן ככה? סתם שמים אותו במעשה, סתם תובעים אותו. אתה מסר לא כלום, זה לא מגיע לו. למה מעלילים עליו? כנראה שזה כן. ואם זה באמת לא מגיע, אז הוא יצא זכאי. אז למה הוא בכלל עבר את הטראומה הזה של המשפט? גם חשבונות מלמעלה. אז את ה-$50,000 שנתן לעורך דין כפרה. אבל לפחות הוא לא יושב בכלא. יש כל מיני סידורים מלמעלה, כל מיני חשבונות שאנחנו לא יודעים. לא יכולים לדעת, אבל אנחנו יודעים שזה אין מקרים. אין בכלל שום מקרה. טוב, ממשיכים עוד איזה פסוק אחד או שניים. ויתרון ארץ בכל היא, מלך לשדה נאבד. יש בזה כמה פירושים, גם כן מילים קצת קשות להבין. מה זה ויתרון ארץ בכל היא? הכוונה, הפירוש אחד זה שהארץ, בין כל השליחים שהזכרנו, שיש שליחים למקום להיפרע, להעניש אחרים, אחד השליחים הטובים ביותר, יש לה יתרון. ויתרון ארץ בכל היא. היא הטובה ביותר. הארץ נפרעת, מענישה. איך הארץ מענישה? אין גשם,
שום דבר לא גודל בצורת. כלומר, שאחד הדרכים, אחד השליחים שאנחנו רואים את זה בחוש, שמענישה או תובעת את הדין, זה הארץ עצמה. אין גשם, אין מספיק גשם, מה אתם חושבים? זה סתם אל ניניו ולניניה, לא מה פתאום. לא שייך למזג האוויר, לא שייך לגלובל וורמינג, לכל הדברים האלה, זה שייך לתושבים. משהו לא בסדר איתם, לכן היו גוזרים תעניות, והיו עושים תפילות, כי הם ידעו שזה אשמתם. אז יתרון ארץ בכל, יש לה יתרון. בין כל השליחים, אחד, השליח הטוב ביותר, זה הארץ עצמה. היא כל כך חזקה, שגם מלך לשדה נאבד. גם מלך ייתכן לפעמים שהוא יצטרך להיות, להפוך להיות עבד לאדמה. במקום שיהיה לו חסכונות ואוצרות, אז הוא צריך לעבוד את האדמה. הוא צריך שוב לעבוד, הוא זקוק לאדמה. הוא זקוק שיהיה לו בלי ארץ, בלי יבול, בלי כלום, אז הוא לא מלך. אז כלומר, גם מלך נכנע ומושפל אם הארץ לא מבורכת. זה פירוש אחד. פירוש שני, שיתרון ארץ בכל, שאין שום דבר מיותר בארץ. יתרון ארץ בכל היא, כל מה שאנחנו רואים בעולם, כל מה שאנחנו רואים על פני הארץ, הכל נברא והכל משרת את הבריאה. אין שום דבר מיותר. היה איזה אחד, יש משל נחמד פה על הפסוק הזה, היה איזה אחד שבא למסעדה. מסעדה באיזה בית מלון. והוא הזמין אוכל, והוא אמר להם, אני לא אוהב תבלינים. הוא אמר לו, בסדר. פתאום, אחרי שהוא התיישב, הוא רואה שמביאים תבלינים לטחון ולחין, אז הוא בורח מהמקום. הלך בא למסעדה ואמר, למה אתה בורח? אומר, אני רואה שאתם כן מכינים תבלינים. אומר, אדוני, מה אתה חושב, רק אתה אוכל פה? יש פה אנשים אחרים שכם אוכלים, והם אוכלים עם תבלינים. לפעמים נדמה לנו שרק אנחנו נמצאים פה ואין אף אחד. ולכן הדבר הזה מיותר. שמה צריך את זה? אדוני, יש כל מיני חיות ויש כל מיני בריאות בעולם, והם צריכים את זה. אתה יודע מי אוכל את הלטאה? אתה לא, מישהו כן. זאת אומרת, מה? שהוא אוכל לטאה. צריך לטאות, וצריך עכביש, וצריך גם ג'וקים. נכון? יש, אין שום דבר מיותר. כן? זה הפירוש השני של הפסוק, ביתרון ארץ בכל היא. זאת אומרת, יש צורך. כן, יש צורך לכל דבר שנברא בעולם. ויש שפירשו ביתרון ארץ בכל היא, מלך לשדה נאבד, שהכוונה פה על אחד המקצועות הטובים ביותר. אדמה. קנה לך חלקת אדמה, תעבוד אותה, תשתול בה, תאבד את המקום, וזה עסק מבורך. כך אומרים לנו באמת חז"ל. האדמה, בתנאי כמובן שהמזג הוא בסדר, זה מביא, זה עבודה קשה, זה רווח נקי. אז זה פירוש נוסף ביתרון ארץ בכל, שיש לה יתרון מעל כל הדברים האחרים. טוב, עכשיו הגענו לפסוק, בין הפסוקים החשובים ביותר, אני חושב, בקהלת. אולי בזה נסיים. אוהב כסף, לא יסבע כסף. מי שבאמת אוהב כסף, לעולם לא יהיה מבסוט. כמה שתיתן לו, רוצה יותר. אומרים, מי שיש לו מנה, רוצה 200. יש לו כבר מיליון. הוא אומר, לא, אני רוצה עוד מיליון. עוד קצת. לא, לא בצד. פה כתוב אוהב כסף. שאלו ג'ון פול גרי, how much is enough? אז הוא אומר, just a little bit more. היה לו מיליארדים כבר, מיליונים, נכון? אז הוא מגלה לנו פה, שלמה המלך אומר לנו דבר חשוב מאוד. תדעו לכם שמי שיש לו את אהבת הכסף, לא בצע, לא גונב, סתם רוצה, אוהב כסף, לא יסבע כסף. התאווה הזאת של כסף לא פוסקת. כל תאווה אחרת דרך אגב פוסקת, בן אדם אכל. כמה הוא יכול לאכול? הוא עוצר. יש כאלה אנשים שבאמת השתגעו, הולכים להקיא את האוכל ושוב אוכלים מחדש. המחלה. כן, זה מחלה. אבל כסף? אין דבר כזה, שאין דבר שיפסיק, יעצור אותו, זו מחלה. לא, התאווה הזאת לא פוסקת. מי שיש לו, ויש לו הרבה, רוצה עוד. אומר הפסוק, ממשיך הפסוק, ומי אוהב בהמון לא תבועה, גם זה הבל. מי שאוהב בהמון, שיהיה לו הרבה, ולא תבועה, והוא לא עושה מזה פירות, לא עושה מזה היבול, לא ממשיך לנטוע, לא עושה תבועה, לא עושה משהו מהכסף, זה הבל, זה שטות. הלא מי כך, אתה לא תיקח את זה איתך, לקבר. אז למה שתאהב בהמון לא תבועה? זאת אומרת שאתה לא ממשיך להשקיע את זה באדמה. זאת אומרת שייתן עוד, או תעשה מזה משהו, תעשה מזה צדקות, נכון? חבל, אז הוא קורא לזה הבל. מי שיש לו ממשיך לעשות אוסף, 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 ולא עושה מזה תבועה. זה הכל הבל.
וזה חבל מאוד. כי לעולם הבא, בעולם האמת, מהכסף הזה לא יישאר לו כלום. למעלה לא אכפת להם, לא יורו ולא דולרים ולא תומן. נכון? לא, זה לא אכפת להם מזה. מה עשית עם הכסף שנתנו לך? כן. מה עשית עם כל הכסף שנתנו לך? אז מה קורה במציאות? מדוע אוהב כסף לא יסבע כסף? יש דבר שנקרא מיראז'. אתם יודעים מה זה מיראז'? אחד הולך במדבר, מחפש מים, ונדמה לו. מה זה? כן, נכון. מה זה? זה לא בעברית, כן. זה מילה צרפתית. זה גם לא, כן. כן. הוא רואה מים מרחוק? כן. חיזיון. כן, זה חיזיון. אני קורא לזה חיזיון שב. כן. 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 את המילה הזאת שהזכרתם פה, אני, דרך אגב, אני לא יודע מה המקור... פורגנה? כן, אני לא בטוח מה המקור שלה. נדמה לי בערבית, אותה מילה של המדבר, אתה רואה כאילו מים. לא, אני יודע שזה חיזיון, אבל אני יודע מה השורש, מאיפה זה לקוח. זה מה שאנחנו יודעים, איפה. אני אחפש את זה, כן. אחפש את השורש, כן. אבל הבנתם פה, שמדובר פה בחיזיון שב. האדם שאוהב כסף, באמת יש לו כזה חיזיון. הוא רואה, חושב שהוא יעשה עוד... זה דבר טוב לו, כמו אחד שהולך במדבר ומחפש מים, נדמה לו שהוא רואה גם. ככל שהוא מתקרב והוא תורח ללכת בחולות של המדבר, פתאום בסוף הוא רואה שזה כלום. שטויות, אבלים, חיזיון שב. כן. אז הוא חוזר לאחוריו, ואז הוא ממשיך בדרכו, ולא חבל על כל הטרחה שהוא תרח. הוא רואה בסופו של דבר שזה כלום. אוהב כסף, לא יסבע כסף, הוא לא שם לב, ככל שהוא עובד ואוסף, שזה למעשה זה כלום. לא נשאר לך מזה, זה חיזיון שב. הדבר שאתה חושב שהוא כל כך טוב, זה בכלל, זה בכלל לא טוב. תאוות הכסף גם נמשלה לאחד ששותה מים מלוכים. אחד שהוא צמא ושותה מים מלוכים, מה יקרה לו בסוף? ממשיך להיות צמא. נכון? אז לכם, בשביל מה? ותדעו לכם שישנם כל מיני משקעות שבאמת... לא, שלא כדאי לשתות אותה, מי שבאמת, שזה מביא עוד צמאון. זה מצמיא. כן. אז בשביל מה אנשים שותים את זה? עדיף מים. שיש שורות. בטח. יש איזה טעם. עדיף, כן, נכון. כן. הבעיה היא שוב, שככל שהאדם מרוויח כסף, נדמה לו שטוב לו, יהיה לו טוב, אם הוא ימשיך להרוויח. היה איזה תלמיד לחפץ חיים, שבא וביקש ברכה, כבוד הרב, תן לי ברכה שאני אצליח בעסק. הוא אומר, למה אתה רוצה להצליח עוד כסף? הוא אומר, בזאת השם יהיה לי. הוא אומר, תזכור מה שהבטחת, בסדר. לאחר כמה שנים הרב נפגש שוב עם תלמידו, באיזה מקום אחר, התלמיד ניגש אליו ובוכה לו. לוחץ לו את היד, מה קרה? למה אתה בוכה? הוא אומר, ברוך השם, הברכה שלך התקיימה בי, והרווחתי, והצלחתי. יופי, אני שמח לשמוע, אז למה אתה בוכה? הוא אומר, היד שלי ככה, היד שלי סגורה. אני מסוגל לתת אגורה לצדקה. ופעם הבן אדם הזה היה בעל צדקה, כשלא היה לו. עכשיו, שיש לו, הוא לא נותן... אגורה לא. מה קרה? הוא מתחיל לבכות, אז החפץ חיים הגיע אותו, איך, או מה, מה חשבת? שהכסף גודל, היצר לא גודל איתו? ככל שהכסף של האדם גודל, היצר שהיה לו, היצר הקטן, גם גדל איתו. גם גדל יחד עם הכסף. היום יש לך יצר ענק. שלא נותן לך אפילו דולר לתת לצדקה. ותדעו לכם שככה זה במציאות, תבדקו את זה. לא כל ה... ישנם כמה עשירים, כל הכבוד להם באמת עוזרים. אבל תדעו לכם, ככל שהאדם יותר עשיר, קשה לו לתת. זה לא קל. כן? עכשיו בואו תשמעו. יש סיפור מעניין מאוד שקרה עם שלמה המלך. היו שלושה, הלכו בדרך. הגיע ערב שבת, לכל אחד יש את החבילת כסף. מה נעשה עם הכסף? אין כספת במלון. כל אחד הלך לשום מקום מחוץ למלון והתמין את זה באדמה. ולמוצא שבת הם חוזרים ואוספים וממשיכים בדרכם. באותו לילה קם אחד מהם והלך ולקח את כל הכסף של שלושתם. כן. הגיעו במוצא שבת ולא מצאו את הכסף, כל אחד ישים את השני. אתה לקחת, כנראה שאתה לקחת, קמת באמצע לילה, כל אחד ישים את השני. מה פתאום? מי ידע על זה? בטח, רק הם ידעו. כל אחד ישים את השני, מה עושים? באו לשלמה המלך. יצא לו שם החכם מכל אדם. באמת, שלמה המלך שמע את הסיפור, ובאמת היה לו קשה להחליט. הוא אומר, תשמעו, באמת פה יש קצת קשה באמת להחליט. מה לעשות? מי לקח את הכסף? אז תנו לי יום, למחרת הגיע, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מלך רומי שלח לי מכתב משנה, וקשה לי לפתור אותה. אולי תוכלו לעזור לי.
היה סיפור, היה מקרה, בחור נפגש עם בחורה, התאהבו אחד בשני, והבחורה הבטיחה לבחור, והבחור הבטיח לבחורה שהם רק התחתנו אחד עם השני. זאת אומרת, הם לא הלכו לחפש מישהו, ולחצו ידיים, זאת אומרת, נשבעו אחד לשני, ועבר קצת זמן, והבחורה מצאה איזה בחור אחר. והבחור מאוד רצה אותה, ועמד להתחתן איתה, והיא אמרה, לא, חכה, אני חייבת עכשיו ללכת לפייס, לפצות את הבחור הראשון שהבטחתי לו, שנשבעתי לו. לקחה איתה הרבה כסף, שלבקש סליחה ממנו. בסדר? אז הוא נתן לה. היה לו קשה, אבל הוא נתן לה ללכת. הלכה, והבחור הראשון קיבל את הכסף, ואמר, בסדר, מה אפשר לעשות? קיבל לפחות כסף. באמצע הדרך, בחזור, תפסו אותה גנבים. והבנדיט הראשי שלהם, זאת אומרת, הגנב הראשי, ראש הכנופיה, היה אחד זקן מאוד, ורצה לאנוס אותה. לקח ממנה את כל הכסף, ועומד לאנוס אותה. אז היא מתחננת ואומרת, תשמע, תשמע דבר. סיפרה לו את הסיפור, איך שבעלה, עתיד, החתן שלה, התאפק, ונתן לה ללכת, לפייס ולפצות את הבחור הראשון. והוא בחור צעיר, והיה לו קשה להתאפק. אתה לא מתבייש, אתה זקן, אתה צריך. אז הוא שמע את מה שהיא אמרה, וזה התקבל, והוא החזיר לה את הכסף, ונתן לה ללכת בשלום. זה היה הסיפור. שואל שלמה המלך את שלמה, מה אתם אומרים? מי פה הגיבור של בסיפור? הבחורה, הבחור, זקן, מי פה הגיבור הגדול? כולם באמת הוכיחו את עצמם, באמת גילו גבורה, אבל מי הגיבור שבכולם? אז אחד מהם, מהאנשים האלה, אמר, כל הכבוד לחתן שהתאפק ונתן לאשתו ללכת ולפצות את הבחור הראשון. אחד אמר, כל הכבוד לקלה, לבחורה, שנזכרה מהשבועה והלכה לפצות את הבחור. והשלישי אמר, כל הכבוד לזקן הזה, שהיה לו כל כך הרבה כסף, והסכים בכל זאת להחזיר לבחורה הזאת את כל הכסף. אומר שלמה המלך, אתה גנב. למה? כי גנב חושב על כסף. אתה חשבת על הכסף, אתה חשבת על ההזדמנות לעשות כסף, ואתה עמד את כל הכבוד לאותו זה, היה לו כל כך הרבה כסף, אתה גנב. ובסוף באמת, הוא הודה. נו, שלמה המלך בחוכמתו מצא את הגנב. מי שאוהב כסף, מי מדבר על כסף, תמיד ייתכן שהוא גם כן ירמה, גנוב, יעשה הכל עבור הכסף. זה מחלה, זה נהפך להיות מחלה. לכן אומרים לנו חז"ל שאין אדם מת וחצי תאוותו בידו. מה זה חצי תאוותו בידו? כי לכסף יש שתי תאוות. יש תאווה הראשונה, לאסוף, לאגור, והתאווה השנייה זה להוציא ולבזבז וליהנות מהכסף. אומרים חז"ל, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אני מפרש שהחצי השני הוא בכלל לא מגיע לזה. ייתכן והוא עשה הרבה, מיליונים, אבל הוא לעולם לא יגיע ליהנות מהכסף. בשביל מה לך אם כן? תאוות כל כך קשה. מתי תהנה מזה? אז אין אדם מת וחצי החצי השני של התאווה בידו. מה הוא הספיק כבר לעשות? אלא אם כן הוא חכם והספיק לעשות מעשים טובים וצדקות, אז באמת עשה טוב. אומרים לנו חז"ל שיש שני ניסיונות קשים בעולם, ניסיון העושר וניסיון העוני. הניסיון הקשה ביותר זה ניסיון העוני. כי אני הלב שבור, ענב, פלל וקרוב לאלוקים. העשיר ייתכן והוא יהיה שחצן. ייתכן וכל אלה שהיו חברים שלו, כבר לא חברים שלו. הוא מתגאה עליהם, כבר לא רוצה לדעת מהם, כבר מתעלם מהם. תראו מה הכסף עושה לאדם. הכסף מסנבר אותו ומוליך אותו שלל. זה ממש מסוכן מאוד. אז לכן צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, גם אם הוא שולח לנו ברכה, וברוך השם שישלח לכל אחד ברכה, שהכסף לא יזיק, לא תזיק לו לאדם, כי מרבה נכסים מרבה דאגות, נכון? אז שישלח, אבל שישלח בצורה שהיא לא תזיק לנו. כי אנחנו רואים שזה מסוכן, אנחנו רואים שזה לא הכי טוב. אלא אם כן כמובן שהבן אדם יש לו קצת שכל, וזה דבר שהוא מרבה לדבר עליו כמעט בכל הספר בקוהלת, כמה הבל יש בעולם שאנשים לא חושבים לרגע שהחיים כל כך קצרים ואין הרבה זמן, מה אנחנו עושים ואיפה משקיעים את הזמן ומה עושים עם הכסף. זה לא שטות, זה לא הבל, ואנחנו נגיע לזה בזאת השם, שהדבר העצוב ביותר בכל ספר קוהלת, זה אומר שלמה המלך, אוי ווי, ראיתי אחד שאסף כל כך הרבה כסף, השקיע כל כך הרבה זמן וטרח לאסוף כסף, ובסוף את הכסף הזה הוא השאיר לבעלה השני של אשתו. אנחנו יודעים. זה כל כך עצוב, ואיזה הבל ורעות רוח.
עוגמת נפש, זה כל כך מעצבן. כל כך מעצבן, אבל ככה זה קורה בחיים במציאות, זאת התמונה הגדולה. אז לכן, כמובן, אנחנו רואים פה שכדאי לו לאדם קצת לעצור ולחשוב, רק רגע, מה עושה פה הקדוש ברוך הוא? נכון, נתן לי ברוך השם ברכה, יופי, אולי זה איזה זכות, אולי זה מזל, באמת ברכה, אבל מי יודע כמה זמן זה יישאר אצלי, כי יש כאלה שהתברכו וזה הלך להם מהר מאוד. אז ככל שאדם באמת יש לו שינצל את אותו, את אותם הרגעים שאדם יש לו לעשות מעשים טובים, כי ההשקעה הזאת היא זאת שתעמוד לו למעלה. כל מה שאדם נתן לצדקה, זה נשמר לו בכספת הכי טובה שיש בעולם. ואין בזה, אין בזה devaluation, ואין בזה אינפלציה, depreciation. זאת ההשקעה הטובה ביותר. אבל אדם שוכח, וכמובן שזאת הצעת היצר, להטעות את האדם. וככל שלאדם יש את הבעיה הזאת, את התאווה הזאת, אז הוא באמת, באמת, תדעו לכם, אם אתם רואים אדם כזה, שזה לא יהיה פלא ביניכם, כי הוא כבר דיבר על זה לפני הרבה הרבה שנים. זה באמת קושי, הקמצנות, ואפילו אם הוא לא קמצן, יש לו מיליונים, תן קצת. לא, זה לא בא להם בקלות. אבל אתה לא חושב את העניין הזה שהשיג את זה בצורה... כן, כן, טוב, זה משהו אחר. אבל תדעו לכם שזה ניסיון. זה יכול להיות ברכה, אבל תמיד זה ניסיון מה האדם יעשה עם זה. אז בעזרת השם, נקווה שנעבור את הניסיון הזה. תודה.